קצות האצבעות. פות את ומה הם רואים? מה להעמיד ארנבו נים כתב? מה אמרו להם אמא ואבא? חיפושית, נכון. עכשיו לי? אתה רוצה להמשיך את הסיפור? מהר למיטות ארנבונים קטנים. עכשיו... טוב, אז תמשיך את הסיפור. עכשיו לי? נו? מה עכשיו? מה אמא ואבא אומרים לארנבונים? מה עכשיו? מה הם אומרים להם? עכשיו לי? לי? לא. לא מרכיבים מסילות, אבל אפשר להבין אותך ככה. לא מרכיבים מסילות. להתראות לילה? לילה? מה עשית? מה עושה? שאל אותו, מה עשית? מה עשית? שתביני, הוא קורא את כל הספר. כל הספר, הוא לא יחשוב על זה. לילה? שנתו? מה? מחר בבוקר תקבלו נשיקה. כל הכבוד לך שאתה מספר יפה את הסיפור. שוב שקט מסביב. אמא כותבת, מה אמא כותבת? ברא. לסבתא ליום הולדת. אבא, מה אבא עושה? קורא בספר. הוא פית צ'וגה. מה זה הרעש הזה? שובה הקטנים נכון. אמא במדרה על קצות הפות את הדלת. ומה הם רואים? מה אתם ארנבו? עכשיו נכון. עכשיו לי? איפה החיפושיות? פה יש, זה לא חיפושית, זו תולעת. כן. עכשיו לילה. לומר מסילות ולא מסיעים. מה יש פה? מה אתה רוצה לראות?